כשאתה תבין שמנסים אותך, כי מנסה השם אלוהיכם אתכם לדעת הישכם, אוהבים את השם אלוהיכם, אם לא, אז הכל יהיה בסדר. וואי, איזה פצצה הוא קיבל, איזה תובנה. רבותיי, כל היום תצפה לניסיון. אולי עכשיו שמנסה אותי, אולי עכשיו, מה זה אולי? כל דבר שאתה עובר בחיים שלך זה ניסיון. אז תעמוד, אז תהיה חזק, אז אל תיבהל מכל דבר. אז הוא אמר, אז היא אמרה, אז היא זה. סנו, כל גל וגל שבא נענעתי לו בראשי. תמשיך הלאה. בואינם נשים אותי, בודקים אותי. אתה יודע שבודקים אותך. אז מה? אז פתאום יש לך כוח? כן. כי אתה יודע, הוא אמר. הוא אמר, עמודי גם השם אמר. אני מנסה אתכם, ואני אנסה אתכם, וכל יום אתה תתנסה, ותדע לך שאתה תעבור, כל משבריך וגליך עליי עברו. יעבור עליך משברים, וגלים, ומעליות, וירידות, והצלחות, ונפילות, ומצב רוח, וחוסר מצב רוח. ופתאום אתה אפתי, ופתאום אתה סימפתי, ופתאום אתה פתתי, כל יום אתה פתת, לא יודע מה, אבל תדע לך אח שלי. השחייה היא כזאת. תדעו לכם, כמו שאמרתי לכם, שנכנסים לחדר, ובר מינן יש חולה בחדר, ורואים את המכונה של הלב, עושה ככה, אח שלי, ידע לך שברוך השם הכל בסדר. אם אתה רואה שזה הולך ככה, אח שלי, התגדל והתקדש שם הרבה. אדם חי, הלב עושה ככה. עולה, קורבן עולה ויורד. כל זמן שאתה חי, ידע לך עליות וירידות. אם זה מתחיל להיות בר מינן, זה הסוף.